יהושע סילברה מארצות הברית, תושב לוס אנג'לס. כאמור, אמרנו, יהושע לומד בבית. ביתו ומבצרו, במשוך היובל המה יעלו בהר. נסה אותנו, תראה שאנחנו יכולים. כך אמרו ראשי מעון עתידות לנציג מערכת הביטחון. מעון עתידות של משרד הרווחה ומעונם של בעלי מוגבלויות שכליות. במסגרת הפעילויות הרבות שלהם, הוטל עליהם תפקיד יוצא דופן, עזרה למערכת כיפת ברזל. שמעון גרינצייג, מנהל המעון, מספר על כך בגאווה. עתידות הוא מעון לאנשים עם מוגבלויות שכליות התפתחותיות שמקבלים פה את כל הפעילויות, את כל הדברים שזקוקים להם, וגם פעילויות לנשמה. כמו תיאטרון, שבו הדיירים שלנו זוכים להופיע בכל מיני מקומות בארץ ונותן להם גאווה עצמית, גאוות יחידה אם אפשר להגיד. אחת הפעילויות החשובות והמרכזיות זה תעסוקה, שמאפשרת לאדם להרגיש שהוא שווה משהו, שהוא עושה משהו למען החברה. רפאל ומפעל הייצור שלה מייצרים את המיירטים של כיפת ברזל. אנחנו החלטנו להוציא חלק מהעבודות למעון של שירותי הרווחה, לייצר לנו תת חלקים פשוטים. בהתחלה חששתי, אמרתי, רגע, כאלה עבודות אני לא מביא לפה. ברגע שראיתי את מנהלת התעסוקה פה ואמרה לי, תנסה אותנו ותראה שאנחנו יכולים לעשות כל דבר שתביא לנו, אנחנו מסוגלים לעשות. תביא, תנסה. זה ליד גם פתוח, אתה יכול להבריג אותם שוב, ואז אנחנו נשים את הפקקים האדומים. אנחנו לוקחים כמויות גדולות של ברגים מסוגים שונים לצורך הרכבות של תתי מכלולים בכיפת ברזל. הברגים ממוינים פה, הם נארזים פה באמצעות הדיירים. זה עוזר לנו בתהליכי הייצור והמיון במחסנים, ותהליך הייצור מהיר. אחרי כחצי שנה, 7 חודשים, ראינו את האיכות של העבודה שלהם. לי כבר לא היה ספק שאני מביא להם עבודות נוספות. הדיירים ראו בטלוויזיה יירוטים של כיפת ברזל, והם מאוד התגאו בזה שהם חלק מהעניין הזה, והם אמרו את זה. זה גרם להם להיות שותפים, להרגיש להיות שותפים בניצחון במלחמה. עד כדי כך, למרות שהם לא משרתים בצה"ל. וזה עשה להם המון. במהלך מפעל בנייה ייחודי, סיפר המנהיג שנעזר בנעריו. חצי נעריי עושים במלאכה, וחציים מחזיקים, והרמחים המגינים, והקשתות והשריונים. א', מי המנהיג? ב', מה היה מפעל הבנייה הייחודי? סילברה מארצות הברית, מי המנהיג? נחמיה.